החברה הישראלית משנה את פניה. אין מדובר בשינוי של מה בכך, אלא בתמורות שיעצבו מחדש את הזהות שלנו כישראלים וישפיעו עמוקות על הדרך בה אנו מבינים את עצמנו ואת הבית הלאומי שלנו. מעולם לא ראיתי ולעולם לא אראה באף אדם או קבוצה המרכיבים את החברה הישראלית סכנה, או חלילה איום. אבל אני עומד בפניכם היום מכיוון שאני מזהה איום ממשי. התהליכים הדמוגרפיים המעצבים מחדש את פניה של החברה הישראלית יצרו למעשה סדר ישראלי חדש. סדר שבו אין עוד רוב ברור ואין מיעוטים ברורים. סדר שבו החברה הישראלית מורכבת מארבעה מגזרים, ואם נרצה, ארבעה, שבט... ארבעה שבטים מרכזיים שהם שונים במהותם, אלה מאלה שילכו ויתקרבו זה אל זה בגודלם. שבו בין אם נרצה ואם לאו מבנה הבעלות על החברה הישראלית ומדינת ישראל משתנה כך לנגד עינינו.